קוונטין טרנטינו, הבמאי והתסריטאי ההוליוודי, עטור הפרסים וחבר מועדון הלקוחות של שופרסל. אני מאוד מודאג לגביו, כי אני מעריץ של טרנטינו, אבל מאז שהוא התחתן עם דניאלה פיק, שגם נגדה אין לי מילה רעה להגיד, באמת, אבל מאז שהם ביחד, טרנטינו מסתובב הרבה בארץ, בלנדבר בנמל, בפסטיגל, בטיילת, הנה הוא שוב בלנדבר, הנה הוא על ספסל, הנה הוא עוד פעם בלנדבר. אפילו משה לנדבר, מייסד הרשת, לא אכל 3 פעמים בלנדבר. וקוונטין טרנטינו, היוצר, שהמציא מחדש את הדרך לספר סיפור קולנועי, ואיש ברמזור ששואל אותך אם אתה מרוצה מהקי הפיקנטו שלך, קוונטין טרנטינו לא רק מבקר הרבה בארץ, הוא גם למד עברית. שלום! מה נשמע? אנחנו סבבה, אבל איתך הכל בסדר? קוונטין טרנטינו, מהקולות החשובים של הקולנוע המודרני, והחבר של החתן שמתחת למקופטרת לובש טישרט עם כיתוב אח שלי נפלת חזק. הוא הפך לאיש הכי ישראלי בישראל, ואני מאוד מודאג לגביו, כי עד עכשיו טרנטינו, בתשעת הסרטים שלו, הוא הושפע מסרטי קונג פו ומערבונים קלאסיים, מבימאים שהוא מעריץ כמו סקורסזה וקופולה, אבל הוא הבטיח עוד סרט, עשירי, ומה העולם הרוחני, התרבותי, שהוא יביא איתו לסרט הזה? פליי פסטיגל? באמת, זה כבוד ענק שטרנטינו נהיה אחד משלנו ומדבר עברית פתאום, אבל אולי תעד קצת את הקצב. שב בלנדבר, תירגע, תאכל כמה רוז עלה. כי הישראליות של היום זה לא בהכרח המקום שממנו תצמח יצירה קולנועית גדולה. אז כדי לנסות לעזור, באמת להמחיש את הנקודה, זאת הרשימה שלנו הערב. 10 סצנות מסרטי טרנטינו שהיו נראות אחרת אם הוא היה כבר ישראלי בזמן שהוא כתב אותן, והזמנו את טרנטינו לאולפן הערב כדי שהוא יקרא את הרשימה, אבל היה לו גרופון לצימר. אז במקומו, תגידו שלום לאחת הנציגות הבולטות שלנו בהוליווד, מורן אטיאס. זאת הרשימה, 10 סצנות מסרטי טרנטינו שהיו נראות אחרת אם הוא היה ישראלי כבר כשהוא כתב אותן. נתחיל בראשונה. ספרות זולה, סצנת הפתיחה, צמד שודדים יושב במסעדה, I love you pumpkin, I love you honey bunny, ואז היא קופצת עם אקדח שאולף על המצר וצורך, תמכור לי את השוקולד, מה אני ערבי, אה? כיף, רק מתחיל. מספר 2. בקיל ביל, בסוף הקרב של אומה תרמן עם 88 המשוגעים, היא מנצחת ועולה ראשונה לקמיקזה בממדיון. מספר 3. בכלבי השמורת קוראים לגיבורים מיסטר פינק, מיסטר אורנג' ומיסטר בראון, על שם צבע הצמידים שהם קיבלו ב-All Included במלון Magic Sunrise. מספר 4. בספרות זולה, שנייה לפני שג'ון טרבולטה נועץ לאומה תרמן את הזריקת האדרנלין בלב, מישהו קופץ מהצד וצועק, רגע, רגע, אני בתור, אני 11 ג' איך 32 אלף עניי? אני פה מהבוקר. מסרטי טרנטינו שהיו נראות אחרת אם הוא היה כבר ישראלי בזמן שהוא כתב אותן. מספר 5. בממזרים חסרי כבוד, שושנה מתחילה לברוח, מתרחקת לעבר האופק, הקצין הנאצי מכוון אליה אקדח, ואז פוגע בה קורקינט חשמלי. מספר 6. בממזרים חסרי כבוד, כשהמשפחה היהודית יוצאת מתחת הרצפה, הם אומרים, מי שעשה לך שם את הניקוז צריך לשבור לו את הידיים והרגליים. שבע. בסרט 8 השנואים, 8 השנואים שנואים בקפריסין, אבל בארץ הם גיבורים. עולם רוחני שלם שנחסך מטרנטינו בזמן. מספר 8. בג'אנגו ללא מעצורים, במקור היו לג'אנגו מעצורים, אבל הוא נסע למוסך בטירה כדי לחסוך. מורן תוך כדי הטקסט היא נזכרת במה זה להיות ישראלי. וזה הרגע היפה, כי זה גם סתירה בדיוק וגם קליטת עלייה. מספר 9. בספרות זולה, אחרי שטרבולטה וסמואל אל ג'קסון מפוצצים את המוח של האיש על הריפוד של האוטו, הם משאירים אותו ככה, כי זה במילא ליסינג תפעולי. ולסיום, סצנות מסרטי טרנטינו שהיו נראות אחרת אם הוא היה כבר ישראלי בזמן שהוא כתב אותן. מספר 10. בסצנת הסיום של ממזרים חסרי כבוד בבית הקולנוע, שושנה שורפת את כל הנאצים חוץ מהיטלר, שלא בא לסרט כי נגמרו לו כל הפינוקים של 1+1 באשראי. תודה רבה. תודה רבה למורן אטיאס.